אז בסרטון של היום ChatGPT שואל אותי במשך 24 שעות. כל דבר ש-ChatGPT יגיד לי לעשות, אני חייב לעשות. בין אם זה ארוחות, בין אם זה לעשות ספורט, הכל. אני פשוט אעשה הכל. כל מה ש-ChatGPT אומר לי למשך 24 שעות. חבר'ה, לפני האתגר הראשון שלנו רציתי להזכיר לכם שאני עושה ימי הולדת במתחמים של נום גיימינג בכל הארץ. לעוד פרטים, כנסו לקישור בתיאור ובואו נעבור לאתגר הראשון. אוקיי, אז עכשיו אני צריך לאכול ארוחת בוקר כי אני רעב. עכשיו 9 בבוקר, ובוא נשאל את ChatGPT. בוא נראה מה אני צריך לאכול עכשיו לארוחת בוקר. השעה עכשיו 9 בבוקר. מה אני צריך לאכול לארוחת בוקר? בוא נראה מה הוא עונה לי. אוקיי, טוסט מחיטה מלאה עם אבוקדו, ביצה קשה, עין וסלט ירקות. אוקיי, אז אני הולך על הארוחה של הטוסט מחיטה מלאה עם אבוקדו, ביצה קשה וסלט ירקות בצד. אין לי מושג מה זה הארוחה הזאת, אבל בוא נראה איך להזמין. יש לך במקרה טוסט עם מחיטה מלאה? יש לי בייגל טוסט. בייגל טוסט עם מחיטה מלאה. אוקיי, אז זה. אנחנו צריכים סלט גם. אוקיי, איזה סלט? סלט ירקות רגיל. וצריך ביצה ואבוקדו, יש? ביצה ואבוקדו, בסדר? אז כן. אז אמרנו סלט, אבוקדו וביצה. כן. אין בעיה, עוד משהו? לא זהו. אין בעיה. אוקיי, חברים, כפי שראיתם, הזמנו את האוכל, אנחנו מחכים שהוא יגיע. האמת שלא להם קמח חיטה מלאה, לא יודע איך קראו לזה, כבר לא משנה. הזמנו את הטוסט, הזמנו את הסלט, הזמנו את האבוקדו והזמנו את הביצה. בוא נחכה שיגיע ונחזור אליכם שיגיע. אוקיי, אז חברים, הגיע לנו האוכל. הופה, הנה זה הסלט, זה הטוסט. הופה. תודה רבה. אוקיי, חברים, הנה הארוחה שלנו. הגענו פה טוסט, סלט, ממרח אבוקדו והביצה. ועתיים שימו סאב, שימו לייק ותכתבו למטה בתגובות איזה סרטונים הייתם רוצים לראות ואיזה ולוגים הייתם רוצים לראות. וזהו חברים, אפילו פעמון, בואו נלך לאכול. אוקיי, אז חברים, בואו ניתן את הטוסט, בואו נראה אם הוא בכלל טעים. וואו, טעים רצח. כלומר, נראה לי נמצא פה בכנס של החיים. ועכשיו בואו נרכיב בעצם את ביס החלומות. אנחנו רוצים לקחת פה חתיכת אבוקדו. אני לא כל כך אוהב אבוקדו, אבל בכל זאת, ChatGPT אמר, אנחנו נקשיב לו. ניקח פה ביצה ונשים הכל בביס אחד. בואו נשים הכל. טעים? לא שקר, טעים מאוד. בואו נראה מסע טעים. ירקות טריים, אין מה לטעות פה, סלט טעים. בואו נאכל ונחזור אליכם אחרי זה. טוב, אז חברים, אנחנו סיימנו את ארוחת בוקר. אני שרתי פה קצת מהסלט ומכל הירקות האלה, כי אני לא כל כך אוהב את זה, וגם אני לא רוצה להתמלא על הבוקר. את הביצה סיימנו, אנחנו מחכים לחשבון, ואנחנו עוברים לדבר הבא. אוקיי, אז חברים, אחרי שסיימנו את ארוחת בוקר, אני רוצה לקנות משהו בעזריאלי. אני אשאל את ChatGPT מכל החנויות שבכל הקניון הזה, אני עומד לשאול אותו איזה חנות ללכת ומה לקנות בחנות הזאת. עכשיו בוא נראה. אוקיי, אני עכשיו בעזריאלי, לאיזה חנות ללכת ומה לקנות. אוקיי, בוא נראה מה הוא יענה. לאן אני צריך ללכת? בוא נראה. אחי, זה רשם לי ללכת לאי-דיגיטל. זה רשם לי ללכת לאי-דיגיטל. אני לא אומר סתם. לך לחנות גאדג'טים, איי-דיגיטל, איי-סטור, קומה 2 ליד חנויות האלקטרוניקה. המשימה, תיכנס לחנות ותמצא את הגאדג'ט הכי מיותר מצחיק בעיניך, כבל מוזר, אביזר קטן לאייפון, משהו כזה, אחרי שתמצא, תספר לי מה זה. טוב, בוא. הנה, איי-דיגיטל גם כאן. איי-דיגיטל כאן. טוב, חבר'ה, אנחנו נכנסים לאי-דיגיטל. אוקיי, בוא נמצא מה הפריט הכי מצחיק כאן והכי מוזר. יודעים מה? בוא נשאל אותם, בוא נראה מה. טוב, אז חברים, לא נתנו לנו לצלם באיי-דיגיטל, אז אנחנו הולכים לצלם פה ברד, אנחנו הולכים לחפש את הכבל, בואו איתנו. טוב חברים, אז הנה זה הכבל הכי מוזר שמצאנו פה ברד, אין לי מושג מה זה הכבל הזה, נראה סך הכל כבל רגיל, אבל הוא פשוט הכי מוזר כאן. אוקיי, אז נראה לי בגלל שהוא מלוכלך קצת, נראה לי הוא הכי מוזר, אבל בואו נעבור למשימה הבאה של ChatGPT, גם משימה קלה. אוקיי, אז אחרי שסיימנו את החובה ברד, היה פה אחלה של שירות, בואו נעבור לחובה הבאה. אוקיי, אז אני רושם לו, סיימתי את המשימה. הדבר הבא שאני רוצה שנעשה, זה שתשלחתי לאחד לחנויות הבגדים בקניון עזריאלי. אוקיי, בואו נראה מה הוא יגיד. אוקיי, יש לנו את זה. בואו נראה מה הוא יבחר לנו לעשות. אוקיי, בואו נראה, הוא מקליד. הוא חושב הרבה וזה טוב. חשיבה רבה זה הרבה, נראה לי שזה יביא אותם לכיוון קצת יותר יקר. נו, על מי אתה עובד? פשוט אין לי כוח לענות לך, אז תסתדר. למה לא עובד? אוקיי, אז המשימה שלנו זה ככה. לך ל-H&M בתל אביב, תחפש חולצה בצבע לבן חלק, בלי הדפסים גדולים. אם בא לך תקנה אותה, אם לא פשוט תמצא ותספר לי איך היא נראית וכמה היא עולה. אנחנו צריכים ללכת ל-H&M, למצוא חולצה לבנה חלקה, ואם אנחנו נרצה אנחנו יכולים לקנות אותה, ואם לא אז פשוט לא. בוא נלך ל-H&M. אוקיי. כן, אח שלי, מה איתך? איזה מלך. אח שלי, הנה, באו אלינו אנשים, היידה. אוקיי, אז חברים, אנחנו עכשיו בדרך ל-H&M, אנחנו נקנות את החולצה לבנה, מן הסתם זה אני, חבר'ה, אתם מכירים אותי, אני קונה עכשיו את החולצה לבנה. ואולי נקנה עוד איזה משהו. חברים, בואו איתנו ל-H&M שממש מאחוריכם. אז חברים, בואו ניכנס לחנות ונקנה את החולצה לבנה. בזמן שאנחנו בדרך לאזור של הגברים, שימו סאב, שימו לייק, תפעילו את הפעמון, ואני מקווה ששמתם סאב בלייק. תודה רבה לכל מי שתומך ומפרגן. אוהב אתכם חברים, אני אעשה לכם את התוכן הכי טוב שיש, ואני משקיע על התוכן עכשיו המון. וואי, זאתי מטורפת. אחי, אבל זה בצבע כחול, אז זה לא עוזר. כן, זהו, זה לא עוזר, אבל זה מטורף. לדעתי תחפש איזשהו משהו שהוא בד כמו בחולצה שלך, שהוא כזה בד עבה כזה, אתה כן, אני רוצה בד עבה, יואו. עזוב דקה, זה יפה במאחורה, בוא נראה את המתקדמים שלו. וואלה, יש לה קטע. כן, אתה אומר שווה? יש לה קטע חמוד לאללה. תשמע, החולצה הזאת גם מעניינת אותי, אני באמת לא יודע. תשמע, אחי, אני באמת אהבתי אותה, אני לא יודע למה אתה היית חושב, אבל אחי, זאת באמת שווה. כן? וואלה, האמת עכשיו שאני אסתכל על זה במבט שני. תשמע, בוא נלך למדוד. זאת החולצה שנבחרה. טוב, חבר'ה, אני עכשיו בורח, הוא מחליף שם בקדים, הוא חושב שאני מתכוון לחכה לו. עזבו שטויות, תהיו סאב, תירשמו לערוץ, כיף פה רצח. מסכן, הראל בטח שם מחליף את הבגדים. בואו נלך פשוט, בואו. סתם, הוא משלם לי מלא, לא נעים. סתם, הוא לא משלם לי בכלל. רותם, אתה מוכן? בטח. אתה
לא, לא. אוקיי, חברים, הנה החולצה, אתה מאחורה. וואלה אחי, נראה טוב. נראה טוב? לדעתי כן. יושב עליי טוב. אז אני אומר בוא נקנה אותו. קונים? רק קונה. ואם תרצה זה להשקיע על הצלם, זה סתם. על הצלם אני לא משקיע. חברים, לא משלמים לי פה. ביי. ביי. ילדים, אפשר לצלם אתכם לסרטון? לא. אתה רוצה, אני רואה באני הפנימי שלך שבא לך. לא בא לך. יאללה חברים, אנחנו קונים את החולצה. זאת ההחלטה סופית. חולצה פצצה. חבר'ה, תגיבו בתגובות כמה אתם מדרגים את החולצה מ-1 עד 10. האמת שאני מדרג אותה גבוה. אחי, בשביל 90 שקל שווה. אחי, בשביל 90 שקל זה שווה מאוד. בוא נלך לשלם, אוקיי? אישור, שולם, זהו. 050. אוקיי, אז חברים, אחרי שסיימנו את הקנייה, זה המוצר שקנינו, החולצה הזאת, שהראיתי לכם מקודם. עכשיו אנחנו צריכים לאכול ארוחת צהריים, וכמובן שמי יעשה את זה אם לא ChatGPT, אז קדימה, בוא נראה. אוקיי, אני רושם לו, אוקיי, אז סיימתי את המשימה, ואני עכשיו רוצה ארוחת צהריים, בוא נראה מה הוא יגיד. אוקיי, הוא רשם לי, אז אחרי ארוחת הבוקר בלנדבר, במשימות שעשית, הגיע הזמן לארוחת צהריים טובה. המשימה שלך, תבחר אחד מהמאכלים האלו, המבורגר, סושי, פסטה וקבב. אז כמובן שהוא נתן לי את 4 האופציות האלה, ואני יכול לבחור אחד מהם. אז אני עומד לבחור פסטה לארוחת צהריים, אז בוא נלך לאכול פסטה, בואו איתנו. אוקיי, אז חברים, הגעתי לפסטה בסטה, בואו נזמין את האוכל. נזמין גרנגלי, לא יודע מה זה, אין לי מושג איך אומרים את זה, אבל לא שהזמנתי פסטה שאין לי מושג איך אומרים את השם שלה, ועסקה אושרה. אנחנו עכשיו נחכה לפסטה ונחזור אליכם אחרי שהפסטה תגיע. חברים, הנה הגיע האוכל, פסטה עם פטריות, זה נראה לי המזלג. בואו ניתן ונראה איך זה. חיים, חיים. אני אוכל את זה, את ארוחת צהריים שלנו. נחזור אליכם אחרי זה עם הדבר הבא ש-ChatGPT יחליט. אוקיי, אז חברים, אחרי שסיימתי את האתגר של האוכל, עכשיו אני רושם לו מה האתגר הבא שאני צריך לעשות, ואת האמת שיש לנו פה את ביפרש, ואני רוצה לדעת אם הוא ירצה שאני אקח ביפרש או ריבר, כי מתחשק לי ביפרש עכשיו. בואו נראה מה הוא יביא לנו. סיימתי את האתגר, מה עכשיו אני אשתה, ביפרש או ריבר. אוקיי, את המשימה זה ככה, לך לביפרש בעזריאלי תל אביב, ותזמין שייק, איזה שייק שאתה רוצה. נראה לי משימה קלה, אז בוא נלך לעשות את זה. אוקיי, אז חברים, אנחנו קנינו את הביפרש, זה השייק שלי. קניתי גם לרותם שממש מאחוריכם, מאחורי המצלמה. הנה הקש, חבר'ה. בואו ניתם, למרות שאני תמיד שותה את זה, אז בטוח יהיה טעים, אבל בכל מקרה בואו ניתם שוב. פרפקט, אחי. אוקיי, חברים, הנה רותם. עכשיו אני הולך לדום את השייק, אריאל, השייק שלך טעים, אחי? וואלה, כן. בוא ניתן פה איזה טעימה. מה אתה אומר? אחי, הם לא שמו לי כדורים. מה זה לא שמו לך כדורים? וואלה טעים, אחי, אבל בסטו, זה בלי כדורים. אוקיי, חברים, אז בזמן ששתיתי קצת מהשייק, וואלה, שייק טעים, אבל עזבו את זה עכשיו. אני רוצה לשאול את ChatGPT מה הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות. האמת שבא לי לעשות אטרקציה מעניינת. בואו נשאל אותו איזה אטרקציה אנחנו צריכים ללכת, אז בואו נראה. מה האטרקציה הבאה שאנחנו צריכים ללכת אליה? בואו נראה מה הוא יגיד. לך לבאולינג, תעשה משחק באולינג, ותנסה להשיג 3 סטרייקים ברצף. אחי, 3 סטרייקים ברצף. אני לא רואה שאנחנו נצליח את זה. בואו נלך לנסות את זה לפחות. טוב, אז חברים, הגענו לבולה באולינג חולון. אנחנו עומדים לעשות את האתגר שלנו, שזה לעשות 3 סטרייקים רצוף. לא יודע אם אני אצליח, לא יודע אם לא. טוב, אז יאללה שניכנס. יאללה. אוקיי, חברים, אז הנה עלינו לבאולינג. אנחנו פה בעצם בבאולינג. אנחנו עומדים לעשות את האתגר, בוא נראה אם נצליח, בוא נראה אם לא נצליח, אני לא יודע. אבל בוא נשלם. טוב, אחי, אני צריך משחק ל2 אנשים. מסלול ל2 אנשים. מה השמות, אחי? רותם והראל. פתחתי לכם. פתחת לנו? כן, מסלול 7, אחי, תהנו. סגור, יאללה. בוא נלך לשחק. רותם, אני שובר אותך, רותם, עזוב את הסטרייקים, אני שובר אותך, אחי, אני שובר אותך. טוב, רותם, אחי, אני לא יודע למה שמו את השם שלי כאריאל ולא כאראל. שמע, אני אגיד לך למה, אחי, זה כי אתה לא רלוונטי, סתם, רלוונטי אולי כן, אבל אתה לא ברמה שלי, והם יודעים שהאלוף מבינינו ינצח, אחי. אח שלי, אנחנו נראה את זה, יאללה, אתה מתחיל, אחי. אחי, אני מזכיר לך שלך יש משימה לתת 3 סטרייקים רצוף. לי אין את זה, ואני סומך על עצמי. אחי, אתה יודע מה? לצורך סיבוב ראשון, שים לב איזה סטרייק אני נותן. אתה מוכן? יאללה. שים לב. 3, 4. בוא נראה. אוקיי, לא, אח שלי, תשמע, אחלה אני אסביר סטרייק. לך מה קרה. אחלה סטרייק, אחי. לא, זה פשוט, אני אגיד לך, המכונה, הבאולינג קצת תקום, אחי. אחלה תירוץ. אוקיי, יש לך עוד זריקה, אח שלי יקר, אז אחי, אני אומר לך, הזריקה הזאת הולך להיות סטרייק, אתה מוכן? כן, רק שים תיקח לב. את הכדור. אני צריך את כדור המזל, אחי. זה כדור המזל, אתה יודע למה, אחי? למה? כתוב פה 7. אתה יודע מה זה עוד 7? 7 זה... ה-7-0 ניצחונות שאני הולך לעשות לך, שים לב. כן? בוא נראה. אוקיי, מה? למה זה עם שוליים? מה זה, זה עם שוליים? אח שלי, שים לב, הניקוד כרגע מראה, רגע, למה זה עם שוליים, אחי? הניקוד כרגע מראה 7 נקודות, אחי. 7 זה... ה-7-0 ניצחונות שאני הולך לעשות לך, שים לב. כן? שומע, לך תגיד להם שנייה שעשינו בלי שוליים. אין אין שוליים. שוליים. יואו, אחי, יש שוליים. בוא נגיד להם להוריד את השוליים. רותם ילוז, זה אשכרה עשית עם שוליים, יא אפס. אחי, ועשיתי 7 ניקוד. אתה אני גרוע. מתערב אותך שאתה לא עובר אותי. ההפך, זה הכי קל. טוב, בוא נבדוק את זה. טוב, תקשיב, זו השיטה שלי. מה זה, רותם, מה אתה עושה? אתה מוכן? אני מוכן. אוקיי, יש לי את זה. מה תגיד? אחי, מה זה, אתה אחד הגרועים. מה, אתה מסתלבט? אחי, אתה אחד הגרועים. מה אחי, זה אחד הורדתי הזה? הכל. למה אתה משתמש במשהו של תינוקות? אני אתה אומר לך- משתמש במשהו של תינוקות. אחי, אני מקצוען, אתה קנאי. אתה אחד הלוזרים. בואי נסתכל על המסך, כרגע 15 לי, 3 לך, אחי. אח שלי היקר, הכל טוב. אומנם אני עכשיו גרוע כי אני לא שיחקתי הרבה זמן, אבל תסמוך עליי. ורותם,
אחי, אני באמת שואל, מה עבר עליך שחשבת שעשית את זה? אני הולך הביתה, אחי, תודה על ההזדמנות. לך עם זה. יאללה, שחק. אחי, זהו, עכשיו סטרייק. הופה. לא משנה. אחי, מה, אתה מסתלבט עליי? חכה, עכשיו יש סטרייק, תראה. יואו! תשמע, זה לא רע. אח שלי, עזוב. בוא נסתכל, אחי, במבחן התוצאה וזה הלוח. טוב, אח שלי, המצב כרגע אומר 15 לי, 10 לך. עכשיו פה אני אשאל אותך את השאלה הבאה, ואם אתה רוצה לענות, אל תתבייש. אתה רוצה שאני אוותר לך? החלטתי שאני מפסיק לוותר לך, אז זהו, הפעם סטרייק. מה? אחי, חשבתי את הטוב. אחי? אחי, את הטוב, אפילו לעשות סטרייק, איך אתה לא מצליח? מה, אחי? מה, אתה מסתלבט? לא, רותם, אני שובר אותך, אחי, אני אומר לך. שים לב, אם אני מפיל אותו, חבר'ה, תירשמו לערוץ. אוקיי, תירשמו לערוץ בכל מקרה, וזה לא ייכנס. אתה מפיל אולי את הבקבוקים במגרש השני. אח שלי, מי עשה כרגע עוד שני סטרייק? מי עשה עוד שני סטרייק? עוד שנייה, כמעט זה לא מספיק כך. אבל אם אתה רוצה ללמוד איך באמת לעשות סטרייק, ולא כמעט לעשות, להשאיר אחד וכאילו, אלא באמת לעשות סטרייק, אתה צריך לעשות את זה ככה, שים לב. אתה צריך לבחור את הכדור הנכון, אחי, והכדור הנכון זה זה. למה ככה? מה, אחי, תראה איזה מתח, 19-19. המצב ממש מתוח, מתח תיקו. אח שלי, אני מזכיר לך שתור אחד בכלל לא פגעתי בכלום, כי זה היה תור חימום. עכשיו אני פוגע, אחי, וואחד פגיעות, אבל אחי! אבל אם אתה רוצה ללמוד איך באמת לעשות סטרייק, ולא כמעט לעשות, להשאיר אחד. יש לך משהו להגיד על זה שאתה גרוע? שאני צריך עזרה, חכה רגע. שום עזרה, שום עזרה. את יכולה רגע לבוא לעזור לי. אני רוצה לעשות סטרייק. אני רוצה שאתם תעשו את הסיבוב במקומי. אני כרגע מפעיל פה עכשיו כוחות על, ואתה תראה איך אני הולך לנצח אותי. יאללה. יש לי את נועם, אחי. מי זה נועם? אני לא יודע עדיין מי זה, אבל אני אומר לך, הוא נשמע לי בחור רציני, אחי. אוקיי, אח שלי, זרוק, תביא אותו בתור הבא, זרוק. כמו בחור, אחי, שיוטים רותם. אתה נועם. נועם שלי היקר. תקשיב, נועם, אני אסביר לך את הבעיה. אני הייתי אלוף העולם בבאולינג 3 פעמים. שקר. וכאילו, עכשיו אני קצת התחלשתי, אתה יודע, תקופה וזה. אני חייב שתעזור לי, יש לי מכה אחת, כי באחת פספסתי הכל. אני חייב פה סטרייק. נועם, אתה יכול לתת לי כאן סטרייק? יאללה, נועם, סומכים עליך. אחי, אני אומר לך, נועם נראה לי בחור רציני, נועם נראה לי מישהו מטים רותם. אם יש לך סטרייק, אתה מקבל 100 שקל. על רותם, אני מזכיר. אוי ואבוי אם הוא עושה פה סטרייק. יואו. אוקיי, לא משנה. אחי, לא, אני אומר לך, נועם, עדיין לנועם היה רצון וכוונה, אחי, וזה מה שמספיק. נועם, אח שלי, אני סומך עליך. נו. זהו, אני עכשיו עושה סטרייק, נגמר. מוכן? הופה. לא גרוע, אבל בסדר. אני מוריד עכשיו הכל. הכל אני מוריד עכשיו, הכל. הכל אתה מוריד? הכל. שים לב. מוכן? אח שלי, יואו. הייתי קרוב. וואי, הכדור הכי כבד אתה לוקח, אחי, זה באמת כבד מוגזם, אחי. יאללה, אח שלי, תזרוק, שיהיה לך בהצלחה. יואו! אחי, מה אני רואה? אחי, אני אומר לך שאני מקצוען. אבל? אני מקצוען, אני עכשיו סתם מתחת לך, אחי, שתחשוב שיש לך פה איזה רמה. טוב, קח אח שלי, קח, בלי הרבה דיבורים, חכה לזה. וואלה, אחי, חיכיתי לזה, אחי. רגע, אח שלי, סוס. אח שלי, אני הבוס, אחי. שמע, המצב כרגע הוא כזה, שים לב במסך, מעולה. נשאר סיבוב אחרון לכל אחד, אחי. אני כרגע על 51 נקודות, אתה על 50. אמרתי לך שאתה לא כזה טוב. לא, אתה לא מדבר, אתה בשקט. אח שלי יקר, אני מחכה. נשאר לכל אחד סיבוב אחד, ועכשיו זה המאני טיים. אסור עכשיו לפשל. אסור לאף אחד לפשל. שמעתי את המשפט הזה ממישהו ממש חכם. תקשיב, אחי, נשאר לי עוד סיבוב אחד אחרון. אסור לאף אחד לפשל. אסור לי לפשל בסיבוב הזה. אסור לאף אחד. זה הסיבוב של הניצחון. סע, אח שלי יקר, בוא נראה. אחי! טוב, שומע? הסיכוי היחידי שלך לנצח זה שאני אחטיא הכל. שאני לא אפגע עכשיו בכלום. תקשיב. אין לך סיכוי. אחי, אני סומך על עצמי. הראל, עכשיו זה המאני טיים. שים לב, הניקוד כרגע זה 52 לי ו50 לך. אח שלי יקר, אני שמח להגיד לך שזה כבר לא, כי אני ניצחתי. טוב, אח שלי. יש! יואו! הראל, אחי, תסתכל לי בעיניים, בוא נעשה לך קצת פסיכולוגיה. אין בך את הכוחות? לא, מה הולך פה? מה? הבאתי לך שתיים! לא נראה לי.
let's go! ניצחתי אותך בבאולינג. אחי, אתה ניצחת על נקודה. אח שלי, אני ניצחתי על נקודה? הראל, אחי, תקשיב, קח את זה. אני אומר לך, זה על נקודה, אחי, זה נטו כי ויתרתי לך קצת, ואחי, זה לא נחשב ניצחון. אח שלי, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה אחרת. אני רוצה שהם ירשמו לנו כאן למטה בתגובות, הראל, האם לדעתם זה נחשב ניצחון? תקשיב, אתה יודע מה? בוא נעשה את זה יותר מעניין. בוא נשאל את האיש של הבאולינג, אחי, ולדעתי יהיה לו פה תשובה חד משמעית לנושא. איש הבאולינג, תקשיב, אתה הבאת לי את השיטות שלך של איך לזרוק עם האצבעות והכל. זרקת על הצד בכל. תקשיב, היה מצב כזה, כל הסיבובים אני הובלתי עליו. סיבוב אחרון היה מהפכון קטן, הוא על 53 נקודות ואני על 52. הוא ניצח. עצור, על נקודה. לא, אני אסביר עוד פעם, רק היה הבדל של נקודה. מי ניצח? זה שיש לו את הנקודה אחת יותר. אז שמע, אתה יודע מה? בכבוד. אני מוריד לך את הכובע, אחי, וואלה, ניצחת, שיחקת יפה, הגיע לך את הניצחון. בסופו של יום המשחק הזה פה לכיף ובאנו להעביר את הזמן, אז אח שלי. היה כיף מאוד לשחק נגדך. היה כיף מאוד. תביא לי, בוא ניתן לך פה לחיצת יד. וואלה, היה כיף מאוד לשחק וואלה, איתך, היה כיף הראל. מאוד. היה אתגר חזק, אמנם לא הצלחנו 3 סטרייקים, אבל כן, נהנינו, וזה בסופו של דבר מה שהכי חשוב ליהנות. טוב, אז חברים, סיימנו את המשחק בבאולינג, האמת שהיה ממש צמוד ואני הצלחתי את רותם, היה אחלה של משחק, ועכשיו אנחנו צריכים לאכול את ארוחת הערב שלנו. השעה 8:15, אנחנו צריכים לאכול. בואו נשאל את ChatGPT מה המאכל האחרון שלנו לסרטון. צ'אט יקר, עשיתי את כל האתגרים, ועכשיו אנחנו צריכים לאכול ארוחת ערב. מה נאכל? אוקיי, שלחתי לו, בוא נראה מה הוא יגיד. אני יכול להציע כמה כיוונים, פיצה, שווארמה או סושי. אוקיי, אז חברים, אנחנו הולכים על שווארמה, בוא נחפש שווארמה באזור ונלך לאכול. טוב, אז עכשיו הגענו למקום האחרון שלנו, ארוחת הערב שלנו, ש-ChatGPT בחר לנו, והגענו פה לאטלס בשרי בחולון. עכשיו אני הולך להזמין את האוכל שלנו, ואני ראיתי שיש פה איזה מוכרת על הקופות, אז בואו נלך ונשאל אותה מה הכי כדאי לנו להזמין. טוב, אז מה הכי כדאי לנו להזמין לדעתך? זה שווארמה, יש טיפונים. שווארמה איזה שווארמה איזה בשר? שווארמה פרגית. או, שווארמה פרגית זה סבבה. טוב, אז אני אקח שווארמה פרגית ופיתה, וזהו. והעסקה אושרה. טוב חברים, אחרי הסרטון דירוג שווארמות, נראה לי שאני לא יכול לראות שווארמה יותר בחיים, אבל מסתבר שזה קרה, אני חשבתי שאני לא אראה יותר שווארמה. בואו ניתן את השווארמה, שהיא בעצם הארוחה האחרונה שלנו והאתגר האחרון שלנו ב-ChatGPT להיום. בואו נראה לפחות אם זה יהיה טעים. וואלה חברים, שווארמה ממש טעימה, ממליץ בחום לכל מי שבאזור, ניתן את הצ'יפס גם, צ'יפס רגיל של שווארמיה רגילה, אחלה של צ'יפס שבעולם, נאכל אפילו עוד אחד. יאללה חברים, נסיים לאכול ונחזור אליכם. אוקיי, אז חברים, אנחנו סיימנו את השווארמה, זאת הייתה הארוחה האחרונה שלנו היום, שווארמה, סיימנו פה את הצ'יפס, למרות שלא סיימנו את כל האוכל, אבל לא נורא. זה היה הסרטון חברים, מקווה שנהנתם. אם אתם רוצים שימשיך עם תורן כזה, אל תשכחו לפרגן בלייק וסאב ונתראה בסרטון הבא.